Parashat Mas'e, Sefer Bamidbar, Perek Lamed Gimel. Elle Mas'e bene Israel, asher yatsi'u me'eretz Mitzrayim letziv'otam b'yad Moshe ve'Aaron. Vayichtov Moshe et moza'ehem lemas'ehem al pi Adonai, ve'elle mas'ehem lemoza'ehem. Vayis'u mira'amses b'chodesh ha'rishon, ב-15 יום לחודש הראשון, ממוחרת הפסח, יצאו בני ישראל ביד רמה לעיני כל מצרים. ומצרים מקברים את אשר היכה אדוני בהם כל בכור, ובלוהיהם עשה אדוני שפטים. ויסעו בני ישראל מרעמסס ויחנו בסוכות, ויסעו מסוכות ויחנו באתם אשר בקצה המדבר. ויסעו מאתם וישוב על פי החירות, אשר על פני בעל צפון, ויחנו לפני מגדול, ויסעו מפני החירות, ויעברו בתוך הים המדברה, וילכו דרך שלושת ימים במדבר איתם, ויחנו במרה, ויסעו ממרה, ויבואו אלימה, ובאלים 12 עינות מים, ו70 תמרים, ויחנו שם. ויסעו מאלים, ויחנו על ים סוף, ויסעו מים סוף ויחנו במדבר סין, ויסעו ממדבר סין ויחנו בדופקה, ויסעו מדופקה ויחנו באלוש, ויסעו מאלוש ויחנו ברפידים, ולא היה שם מים לעם לשתות, ויסעו מרפידים ויחנו במדבר סיני, ויסעו ממדבר סיני ויחנו בקברות התאווה, ויסעו מקברות התאווה ויחנו בחצרות, ויסעו מחצרות ויחנו ברתמה, ויסעו מרתמה ויחנו ברימון פארץ, ויסעו מרימון פארץ ויחנו בלבנה, ויסעו מלבנה ויחנו בריסה, ויסעו מריסה ויחנו בקהלתה, ויסעו מקהלתה ויחנו בהר שפר, ויסעו מהר שפר ויחנו בחרדה, ויסעו מחרדה ויחנו במקהלות, ויסעו ממקהלות ויחנו בתחת, ויסעו מתחת ויחנו בתרח, ויסעו מתרח ויחנו במתקה, ויסעו ממתקה ויחנו בחשמונה, ויסעו מחשמונה ויחנו במוסרות, ויסעו ממוסרות ויחנו בבני יעקן, ויסעו מבני יעקן ויחנו בחור הגדגד, ויסעו מחור הגדגד ויחנו ביוטבתה, ויסעו מיוטבתה ויחנו בעברונה, ויסעו מעברונה ויחנו בעציון גבר, ויסעו מעציון גבר ויחנו במדבר צין היא קדש, ויסעו מקדש ויחנו בהור ההר בקצה ארץ אדום, ויעל אהרון הכהן אל הור ההר על פי אדוני, וימות שם בשנת ה-40 לצאת בני ישראל מארץ מצרים בחודש ה-5 באחד לחודש. ואהרון בן 23 ומאת שנה במותו בהור ההר. וישמע כנעני מלך ערד, והוא יושב בנגב בארץ כנען, בבוא בני ישראל, ויסעו מהור ההר ויחנו בצלמונה, ויסעו מצלמונה ויחנו בפונון, ויסעו מפונון ויחנו באובות, ויסעו מאובות ויחנו בעיגי העברים בגבול מואב, ויסעו מעיים ויחנו בדיבון גד, ויסעו מדיבון גד ויחנו באלמון דבלתיימה, ויסעו מאלמון דבלתיימה ויחנו בהרי העברים לפני נבו, ויסעו מהרי העברים ויחנו בערבות מואב על ירדן ירחו, ויחנו על הירדן מבית הישיבות עד אבל השיטים בערבות מואב. וידבר אדוני אל משה בערבות מואב על ירדן ירחו לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן אל ארץ כנען, והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, ואיבדתם את כל משכיותם, ואת כל צלמי מסכותם תאבדו, ואת כל במותם תשמידו, והורשתם את הארץ, ושבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה, והתנחלתם את הארץ בגורל למשפחותיכם, לרב תרבו את נחלתו,
ולמעט תמעיט את נחלתו, אל אשר יצא לו שמה הגורל לא יהיה, למטות אבותיכם תתנחלו. ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תותירו מהם לסיכים בעיניכם, ולצנינים בצדיכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. והיה כאשר דימיתי לעשות להם, אעשה לכם.